במיוחד בשבילך אנחנו ארגנו את כל העסק הזה. כן, זה גם העניין שלי בחיים, כחלק מה... אז אם דיברנו על הפרעות קשב אצל ילדים, איך נעזור לילדים הסובלים מבעיות קשב וריכוז להתמודד טוב יותר עם האתגרים שמביא איתו החופש הגדול? בוקר טוב, איריס שני. בוקר טוב. אז קודם כל, איזה אתגרים מיוחדים מביא החופש הגדול לילדים שסובלים מהפרעות קשב? אני חושבת שאנחנו צריכים קודם כל לדייק, מדובר על הפרעת קשב, והילדים האלה זה ילדים עם הפרעת קשב, שכל התסמינים, כל הקריטריונים לאבחון בעצם מדברים על חוסר עמידה בלוחות זמנים, הבלבול שקיים, המעברים בין דבר לדבר, ההתכוננות ובעיקר היציאה מהשגרה. אני חושבת שאחד הדברים הכי קשים שהילדים נתקלים איתם זה שבעצם אין להם שגרת יום, אין להם סדר. זה נשמע נורא כיף דווקא. לך, כי את לא... אז זה אומר שאני לא מאובחנת? זה אומר שאנחנו לא שולחים אף אחד להיבדק, אבל מה שאנחנו בעצם באים ואומרים שלילדים עם הפרעת קשב יש כל כך הרבה אי שקט ואי סדר, וקשה להם ביומיום עם ההתנהלות שלהם, אז הם חייבים שישהו גורם חיצוני שיעזור להם לארגן אותם. בתוך כל זה אנחנו כאן, לא? לגמרי. אז איך אנחנו עושים את זה? אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות זה לארגן להם לוח זמנים. זאת אומרת, זה לא חייב להיות לוח זמנים ברמה של 7 ו10, 7 ו20, אבל בואו נאמר שעד 9 בבוקר, או עד 10, מחליפים בגדים. הילדים שמתנהלים עם הפיג'מה לאורך כל היום, ולא אוכלים, ולא מצחצחים שיניים, ויוצאים למין סוג של נגד שגרה, אני קוראת לזה, הם לא יוכלו להחזיר את עצמם אפילו למהלך של שגרה, ואז אנחנו פוגשים אותם בלילה, כשילדים עם הפרעת קשב, אחת הבעיות הכי קשות שלהם זה השינה. זאת אומרת, המעבר לשינה יוצר אצלהם קשיים, הם קשה להם מאוד להירדם. הקצוות של היום הם ילדים שחיים על קצוות. וברגע ומעברים, אז אנחנו עושים איזשהו סדר בין שני הדברים האלה, ואנחנו בעצם מקבלים ילדים שהחופש הגדול מצד אחד, שיגע להם את לוח הזמנים, הם כל הזמן מופתעים במה עומד לקרות, או לא עושים שום דבר, אז אין להם למה לצפות, למה לאתגר את עצמם, ואז איכות השינה שלהם נפגעת. הם לא מצליחים להרגיע את עצמם, להכניס את עצמם למוד של שינה. עד כמה הילד שותף לבניית הלוז הזה שאנחנו בונים לו בחופש? מאוד חשוב לעשות את זה בשיתוף פעולה עם הילדים. כי בעצם כשבאים הורים ואומרים להם מה צריך שיקרה, הם מתנגדים לזה. וחבל, צריך לעשות את זה בשיתוף פעולה, לבוא ולשבת עם לוח שבועי כזה ולהגיד, הנה אתם רואים, ביום הזה אנחנו נלך לסרט, פה אנחנו מתכננים בריכה, פה אנחנו מתכננים לבקר את המשפחה. בין לבין זה יום שאתה תוכל לקחת לעצמך יום ולאפשר גם את זה. יום שזה יום שאתה מותר לך ורצוי שתשתעמם ולא תעשה, אבל בוא, גם את זה אנחנו נארגן. וחשוב להיצמד לעוגנים. מה זאת אומרת לעוגנים? למשל, צחצוח שיניים זה עוגן, זה משהו שחייבים לעשות כל השנה. אוכל מסודר, ארוחות. עוד פעם, לא הקפדה של 8:30, 9:30. אבל שהדברים הזה שבוקר, בערב, שנקלחת, ארוחת ערב, משהו. נכון מאוד. טוב, איריס, אנחנו חייבים לסיים, למרות שאני יכולתי להמשיך לדבר איתך על זה עוד... כן, אז פה יש את הדברים של המותה, אני לא יודעת. אז במשפט אחד. אז קודם כל, יש פה איזושהי מחברת שהיא מחברת מארגנת, ולעבוד עם ילדים על מחברת מארגנת זה מאוד מאוד חשוב. דף צביעה שעובד על ילדים עם הפרעת קשב בצורה טובה, לתת להם פרויקט, הם טובים מאוד בפרויקטים, אז לתת להם לצבוע. מנדלות, הם מאוד אוהבים, הם אוהבים את המשחקים האלה. אז אנחנו בעמותה יצרנו עבורם דף. קצת להורים ולמורים, טיפים להתמודדות עם הפרעת קשב, שהילדים בעצמם כתבו, זה פנקסי טיפים שלהם, ניתן להשיג את זה גם ברוסית וגם בערבית. ערכת משחקי משעמם לי. מעולה. זה חובה בכל בית. ממש, גומי לקפיצה, סבתא סורגת, ו5 אבנים. ילד עם הפרעת קשב מאוד קשה לו בתחרות בחוץ, משעמם לי. תפתח מגירה. ככה קוראים לערכה. אנחנו יכולים ביום שבת לחזור מ-20, איזה 8 בערב, יצאנו מהבית ב6:30, ואז שאלתי, ומה עושים עכשיו? הבחור שלי הוא... והספר המפוזר מכפר הזר, הפכנו אותו למסודר, עשינו לו הומאז' והכריכה עם טיפים, ממש טיפים, לאיך ילד עם הפרעת קשב צריך להתמודד. אז תודה רבה. תודה רבה.